מה קורה חברים? היום אנחנו בסרטון מיינקראפט. שנייה אחת. כן, משהו פה נדפק. אוקיי, אנחנו נכנסים למיינקראפט קודם כל. אנחנו מתחילים לבנות את שרת מיינקראפט שלנו. אנחנו הולכים לבנות בית. נוסיף על זה, ללמוד איך בונים בית. קרייטין. טוב, רגע, אני חוזרת עליכם אתם רוצים קרייטין ועוד. ונכנסים לקרייטין. נורמלי, קרייט. אנחנו נלמד איך לבנות בית, לכן לא רציתי להסתבך עם מפלצות בסורווייבר. אז אנחנו מתחילים. טוב, אנחנו בדרך כלל ננחת על עץ. טוב. פה באזור מושלג. אני לא יודע מה קורה פה, אני ביקשתי קרייט. אוקיי, מצוין. יש לכם מקום לא כל כך טוב לבנות בית, ואנחנו לא יכולים איך נמצא. אולי נסתפק באיגלו. אבל בסדר. אם יהיה פה המשך לשלג, אז אולי נסתפק באיגלו. טוב, כנראה ששרת שאנחנו הולכים לשחק בו יהיה מושלג, אז אנחנו נפתח את היום, נתרחק יותר לכיוון לשלג, כדי שנוכל לבנות איגלו. סבבה. יש לנו פה כבר כותב. יש לנו מתחיל בווילג', אחלה מקום להתחיל. כן, יש לנו בווילג'. זה פשוט מדהים. אוקיי. אנחנו נבנה את הבית שלנו בווילג'. בונים בית בווילג'. יאללה. הבית שלנו. ונתחיל. נבנה איגלו אמרנו, אז נבנה איגלו. איגלו. ולא יימס פה, כאמור. שלוש בלוקים פה, שלוש בלוקים פה. עכשיו מה שאתם עושים, אתם עושים בלוק אחד פה ובלוק אחד פה. בלוק, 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 בלוק. 1, 2. טק, 3 לפה. אפשר לפה. בעצם דרש ולבדלת יפה כזאת. דלת. סלו. דלת, אוקיי? נשים. אם
הקשבתם להוראות שלי, אז אין סיבה שאנחנו תפלו אותי סימיטר כאלה. מיטה. טובה. ואנחנו נפגש בשעת הזה בסובל מאוד. טוב. השרים קבלו את הבית החדש שלכם, שאתם לגור בו. כדי שנהנתם הסרטון, אם נהנתם תנו לייק, תנו סאב, ותשלח חבר'ה, אל תעשו לי את זה. יאללה ביי.